קורא את הציוד, קדימה. שמעון ברונשטיין, קרוספיט בת ים, RFA 2025, מאסטר 40 עד 44. קדימה, let's go. אוקיי, יש לנו פה מוט. מוט 20. לא רואים. רואים שהוא כחול, כחול זה 20. כחול זה 20? זה אוניברסלי כזה. כן. אוקיי. כחול זה 20. 10. 10. וגם בצד השני 10. ופלטות גם בצד השני 10. פלטות 20. 2 וחצי. 5 עוד 10. יש פה עוד 10. גם כאן. איפה ה-20? תביא את ה-20 השנייה, שים אותה פה בצד הזה. תביא אותה לכאן. 2 וחצי. 2 וחצי. 5. 10. 10. שים פה את ה-20 השני. עוד 20. 20 שני. יפה מאוד. יש לנו פה של 20. ליברות, יש לנו פה מכשיר קונספט 2 שמחוייל עם האפליקציה. יופי. תחזיק את המטר מעל הפס האדום בצורה יציבה ומדויקת. עוד קצת למעלה. תייצב אותו, תפסיק לזוז. תייצב אותו. לא, הוא לא מיוצב. שים אותו עוד קצת למעלה. לא, רגע, זאת שנייה. עוד קצת למעלה פיין. זהו. לא לזוז. 301 אפילו, 2. יפה מאוד. מעולה. 301, אני מדע. טוב, אף אחד לא נכנס לפריים, גל שופטת, חוץ מגל אני בתוך הפריים, לא לעבור בין המצלמה לספורטאי, אם אתם רוצים לזוז זה רק בסבבים, כל מי שנמצא פה בבוקס, אין פה, יש פה קו דמיוני שאתם לא עוברים, תודה רבה. את הפה שלכם. מוזיקה, מה אתה שומע? מוזיקה. פיין, אתה תפעיל את המוזיקה? מתן עלה. בסדר, מתן עלה. מי שהביא פה שעון, מצטרף מאוד. אתה עושה איתו? פיין, אני אגיד לך מתי אני לוחץ. אתה מוכן? גב לכדור. אני לוחץ בעוד 3, 2, 1, לוחץ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go! אטלה!
5, 3, זהו. You did it. מתן, תתחמם, מה אתה מטייל לי פה? לך לשם. אתה צריך מים או משהו? מים? יש לך. זה בסדר, עזוב את זה. הכל טוב. אם אתה צריך עוד רגע לשם, יש זמן, יש עוד 6 דקות. נשאר עוד קצת, בסדר. כמו אמרתי לך, אתה דוחף למעלה, יופי. תנעל חזק.
עוד דקה אתה מתחיל. למה אתה יוצא מהפריים? אני אגיד לך עוד 20 שניות. לא לגעת בידית. עוד 10 שניות, לא לגעת. 3, 2, 1, תתחיל. לא להשתולל. אוי ואבוי, משהו קורה לחשמל. עוד 2 דקות. יאללה, עוד 10 קלוריות. רגע. עבוד, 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 עבוד! קדימה! עוד 2 קלוריות! יופי, יאללה, תתחיל ברפיז, יש לך דקה לברפיז. כל החזה, כל! תשאיר את הראש למטה, תקפוץ מעט. תשאיר ראש למטה. תשאיר ראש למטה. תקפוץ. ראש למטה, אין צורך שיהיה 6. קדימה. 3. תספור לו חזרות. ספרת. קדימה, קדימה. 4. 5. 6. יופי, שמעון. 7. שמעון. 8. 9. עוד קצת, עוד קצת. 10. עבוד, עבוד. עצור. 11 זה. 7 למכשיר, 11. אל תיגע, שים רגליים, שים רגליים. כמה זמן? יש לך עוד 10 שניות. לכבוד. תני לי לנוח יותר. לנוח יותר? אוקיי. בפעם הבאה תנוח יותר. לך אחורה, זהו. זה על 0, כן. 2, 1, תתחיל לעבוד.
שמעון יותר, קודם היית על 950, תעלה ל-950 כמו קודם. רגליים חזק. רגליים ואז גוף, עבוד! שמעון תעבוד! אתה לא עוצר, אחי, אתה לא עוצר. נכון, תוריד קצב, אל תעצור. אין כזה דבר לעצור. תוריד שנייה בקצב, תסדר את הדופק שלך, ותחזור חזרה לקצב. אתה רוצה מזגן או לשלוח לילד? לא, בסדר, יש לך אוויר. יש לך אוויר. תנשום. קדימה, יש פה מלא אוויר. תגידו את המאפר. מאפר? זה אתה רוצה? סליחה. קדימה, קדימה. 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 גיא. שים את זה על 900. שים את זה על 900. שים את זה על 900. אתה יכול. אתה יכול, תעבוד מהרגליים. חזק מהרגליים. קדימה. קדימה שלי. ליבר. עבוד, עבוד. יש לך עוד 2 דקות לסט הזה. יאללה, שמעון, לא לרדת. תחזור ל-900. יאללה, אתה צריך רק לסיים את הקלוריות פה. יש לך עוד 1 ו10 שניות. ו11 קלוריות. תסיים מהר, יהיה לך יותר זמן לנוח. יופי, 907, תחזור לשם. יופי. תישאר, תסיים אותם, תרוויח זמן מנוחה. יופי. יופי. עוד. עוד קצת. רגע, תסיים רגע. מים והכוס שם והמגבת שלו שם גם. יאללה, תמשוך, תסיים. עוד. מגבת פה. זהו, 50, התנ"ך, 20 שניות. גיא, תאפס את המכשיר. כמה זמן יש? יש לך עוד 12 שניות. לא, אתה עכשיו נכנס ל4 דקות אחרונות של האימון. עוד 4, 3, 2, 1, תתחיל. זה פוש אחרון. 4 דקות סיימת. אתה לא צריך להפסיק, אתה צריך לעבוד מהרגליים. הרגליים שלך לא עבדו קשה, תעבוד מהם. לא מהרגליים, מהרגליים. קדימה, עבוד חזק מהרגליים, שם פה. אתה חייב להתחיל את זה, אם אתה רוצה. שתהיה לך תוצאה משמעותית. גם וגם, טוב סובר. נכון כשעושים שני רבנים, אז עושים ככה? אבל אתה חייב כשעושה טוב סובר, עושה אבל זה. פגז.
לי דקה לבלבוס. אתה עכשיו על קסקס. אם אתה תגביל, יהיה לך דקה לבלבוס. יאללה, שמעון, זה הכל. אתה כבר 28 דקות באימון. תן הכל. אז מה? תחזיק. עוד קצת, עוד קצת. יאללה, שמעון. זהו, זה ממש סוף האימון כבר. קדימה, שמעון. רגליים, אל תדבר. אל תדבר, תעבוד. עבוד. חזק יותר מהרגליים. חזק מהרגליים. שימי את זה על הלב. שימי את זה על הלב. יותר. יאללה, זה ממש כבר 10 קלוריות אחרונות, קדימה. טוב, 10 קלוריות ואתה מתאבד על הבלבוס. קדימה. קדימה, קדימה. חזק, שמעון, זה הסוף. תגיע, חוב. יופי, כן, חזק, תמשוך. קדימה, 5 קלוריות. קדימה. דקה אחרונה. חזק. הלאה, 3 קלוריות. 2. קדימה. עוד קלוריה. הלאה, משיכה אחרונה. זהו, יאללה, ברפי. יש לך 40 שניות, תן הכל. 1. 2, יופי. יותר מהר, כל החזה. תשים את הראש שלך נמוך. 4. תעצור. 5. יותר מהר. 6. 7. יותר מהר, שמעון. 8. 9. קדימה. 11. לא לעצור. 12. עוד. 13. 14. עוד אחד. קפוץ. 15. בול על השעון, זהו. אימא'לה. 15 ברפיס תפרת ב-40 שניות. מה יש לך להגיד להגנתך? רק בוא נראה את המוד שלו, גיא. 65, לא עלה. זה לא עלה רק המוד עלה 20 ו-20 קילו, זהו תכלס בלי זה פשוט. כן, אותו דבר, צד שני. בצד השני, רק פלטה של 20, זה לא עלה, זה 60 קילו.